בהפטרה הוא התמודדות עם הפחד. שוב ושוב שואל הנביא ומפציר, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מהשם? אל תירא, אל תראי תולעת יעקב. שוב ושוב הוא חוזר על הבטחת האל לשמור על יעקב, על ישראל. עבדי אתה בחרתיך ולא מאסתיך. אברהם אבינו שנענה לציווי, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, כמו עם ישראל, גם אברהם יצא אל הלא נודע. כמו עם ישראל הוא התמודד עם פחדים, פחד מפני עמי כנען, מפני הבצורת והירידה למצרים, מפני הסכנה שפרעה ייקח את אשתו ויהרוג אותו, מהסכסוך עם לוט, מהמלחמה עם מלכי עמי כנען. כמו עם ישראל, גם אברהם חווה רגעי ייאוש, כשהבטחת הזרע מתמהמהת. כמו עם ישראל, גם הוא זקוק לעידוד וזוכה לתמיכה של הקדוש ברוך הוא, שחוזר שוב ושוב על הבטחתו, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. ויוצא אותו החוצה, ויאמר הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו כה יהיה זרעך. והנה ישעיהו חוזר על הבטחת האל הקדומה, כי אני השם אלוקיך מחזיק ימיניך, האומר לך אל תירא, אני עזרתיך. הפטרה בישעיהו פרק מ'. למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, נסתרה דרכי מאדוני ומאלוהי, משפטי יעבור, הלא ידעת, אם לא שמעת, אלוהי עולם, אדוני בורא קצות הארץ, לא יעף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו, נותן ליעף כוח, ולאין אונים עוצמה ירבה, ויעפו נערים ויגעו, ובחורים כשול ייכשלו, וקובע אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים ירוצו, ולא ייגעו, ילכו ולא יעפו, אחרישו אליים, ולאומים יחליפו כוח, יגשו אז ידברו, יחדיו למשפט נקרבה. מהעיר ממזרח צדק יקראו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלכים ירד, ייתן כעפר חרבו, כקש נידף קשתו, ירדפם יעבור שלום, אורח ברגליו לא יבוא. מפעל ועשה קורא הדורות מראש, אני אדוני ראשון, ואת אחורני אחרונים אני הוא. ראויים ויראו, קצות הארץ יחרדו, קרבו ותיון. איש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. ויחזק חרש את צורף, מחליק פטיש את הולם פעם, אומר לדבק טוב הוא. ויחזקו במסמרים לא ימות. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ, ומאציליה קראתיך, ואומר לך עבדי אתה בחרתיך ולא מאסתיך. אל תירא כי עמך אני, אל תשתע כי אני אלוהיך, אימצתיך אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. הן יבושו ויקלמו, כל הנחרים בך יהיו כעין, ויובדו אנשי ריבך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מצאותיך יהיו כעין, וכאפס אנשי מלחמתך. כי אני אדוני אלוהיך מחזיק ימיניך, האומר לך אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב מתי ישראל, אני עזרתיך נאום אדוני וגואלך
קדוש ישראל. הנה שמתיך למורג חרוץ חדש, בעל פיפיות, תדוש הרים ותדוק, וגבעות כמוץ תשים. תזרם ורוח תישאם, ושערה תפיץ אותם, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.